נו, מה הבעיה שלך? פתאום, תעשי קצת פאזת. סתם צחקנו. אני. נכון אני? אני. פשוט אני וזהו. את ענייה? אני לא אני. אני לא אני. אין משחק. מה? לא, זה את תוכלי לי. אתם משחקים את משחק האני? יואו, אני חולקת. חשבתי אתם רבות על הכרית. אני רוצה גם... נטע, שחזור. רגע, מירן קומי, אני רוצה להראות את הכרית. נטע, שחזור היסטורי. נטע. כן. רגע, היה? אוקיי. אל תזיז את המצלמה. ליטל, היא צילמה את עצמה בווידאו, כאילו כשמעלה תראות שני סרטים שהיא טסה לארצות הברית, אז זה היה כזה ככה. שניצל היפה, היא טסה איתו לארצות. לפני שהיא טסה לארצות הברית. שמעתי את השניצל היפה. בכל מקרה, אז היא עשתה כזה ככה. היא כזה הלכה, ומישהו צילם את זה. לא, אז אמורה להישאר במקום אחד. לא, אז אוקיי, נו, טוב. ואז כזה, זה הולך ככה, וכזה אאו. ומישהו צילם את זה ככה, זה היה ממש מצחיק. טוב, עכשיו אני למה משחק? אני? אפשר גם? לא. בבקשה. אני. סקרן! יומן! זה שחק קודם! לא נכון. אוי, נועם, את זוכרת? אני קקה ירוק בעצם משוכלכת. מה? אני סבוב מרקד על בצד. לא. אני תנור ג'לי מטורף עם זבוב, בשופינג עם זבוב. כן, אני תנור ג'לי מטורף. מה? אני תנור ג'לי מטורף בשופינג עם זבוב מרקדת מספרת. נטע מה את היית? אני פוקימון ששמו ג'ירפרינג והסירות דודי אוכל חמין ומגולש. ופליצה? מה? ופליצה. מה? ושפליצה. נטע! ושפליצה. אני אריח חומסריה. יואי, גרו לי סטריפ, תתפסו. אני. רגע, מה היה? צריכה לפלט קצת? אני אתרום, הנה, אני. לא, מה, את זוכרת במשחק ההוא? מה היה אני שלך? שלא היה לך. לא, לא היה לה. נכון. אוקיי, את עכשיו. מה, אני גם, טוב? לא. אני. לא, כי את היית, ואת אמרת את אמורה להגיד אני. טוב, אני מפסיקה את זה, תגידו ביי ביי. לא! אוף. מת. ביי. ביי! ביי!